טוב, נראה לי שנתחיל, חברים. כן. נתחיל בזמן ונסיים בזמן. אז אני, שמי דוקטור צביה אלגלי, אני מרצה בסמינר הקיבוצים בתוכנית לתואר שני טכנולוגיה בחינוך, ואני יועצת אקדמית של קמפוס אייל, המיזם הלאומי ללמידה דיגיטלית. חלק מהאנשים היושבים פה אני מכירה היטב באמת מהעבודה בעולם של טכנולוגיות למידה, ששם אני מצויה הרבה מאוד שנים. ואת שאר האורחים אני מאוד שמחה שבאתם, ואנחנו ננסה להנעים את הזמן, יש לנו שעה ועשר דקות, בתוכם אנחנו נקשיב לארבע הרצאות שכל אחת מהן תארך רבע שעה. אני ככה שתי דקות לפני הסיום אגיד לכם, אני שמה סטופר ואני פשוט, אני פחות או יותר הסדרנית פה, התוכן שלכם. וזהו, ואני מאחלת לנו שיהיה לנו מושב מעניין, נעים. אתם תגדירו אם אתם רוצים שאלות תוך כדי, בסוף, מה שמתאים לכם, כל מרצה ומרצה. וזהו, ואנחנו מתחילים לפי הסדר. הראשונה הזאת, הראשונים הם ליאת וניצן, נכון? נכון. בבקשה, הבמה שלכם. אז אוקיי, אנחנו נשמח ל... שאלות בסוף ההרצאה. זהו, אתם רואים את השיתוף שלי היטב? רואים מצוין. יופי, אז תודה רבה, ותודה שהצטרפתם. אז אנחנו נציג מחקר שהוא חלק ממחקר רחב יותר, שהוזמן על ידי משרד החינוך בעצם, ובוצע על ידי מכון מופת. אנחנו שלושה חוקרים, יעל נבון לא נמצאת כרגע איתנו, ניצן ואני נציג את המחקר שלנו, ואנחנו בעצם רוצים לדבר על הסטודנטים בתקופת הקורונה. אז האם אתם רוצים לדעת בעצם מה חושבים הסטודנטים על הקורסים המקוונים שלכם? השתדלנו במחקר הזה להתמקד בעיקר בחיובי, ולכן אנחנו נאמר ש... המחקר הזה הוא למידה מהצלחות, או best practice, איך שתרצו לקרוא לזה. ניצן יתחיל עם מספר עוגנים תיאורטיים של המחקר, ואז אני אמשיך אותו. אז ניצן, בבקשה. כן, אז כמו שאמרה ליאת, הבסיס התיאורטי של המחקר מתחיל וצומח מאחד מהאבות המייסדים של התיאוריות שעוסקות בלמידה מרחוק, מייקל מור עם תיאוריית מרחק ההבנה, זה התרגום לעברית, יש כמה תרגומים, במקור Transactional Distance, הוא כתב על זה החל משנות ה-80 ועד העשור האחרון, מחקרים רבים שהלכו בכיוון הזה. בעצם מה שקורה שם בבסיס של התיאוריה הזאת, יושבת ההנחה שבמפגש למידה פנים אל פנים בין מרצה במקרה הזה ובין סטודנטים, מתרחשות אינטראקציות מילוליות ובלתי מילוליות, שזורמות באופן שוטף על ידי מסרים ומשובים בין המרצה ובין השותפים במהלך הלמידה. אבל מה שקורה במהלך של למידה מרחוק הוא הדבר הבא. אנחנו מתחילים עם איזשהו ריחוק גיאוגרפי, פיזי, בין הצדדים שמקיימים את הלמידה, אבל מור טוען שההפרדה המרכזית שמשפיעה על מה שמתרחש היא לא ההפרדה הגיאוגרפית, אלה היא התוצאה של ההפרדה הגיאוגרפית, והיא באה לידי ביטוי בהיבטים פסיכולוגיים, תקשורתיים, חברתיים, שבסופן או בפוטנציאל שלהם הם עלולים לייצר אי-הבנות, מיסקונספשן, אבל לא רק במובן הקוגניטיבי, בין המורה לבין השותפים של הלמידה. יותר מאוחר אנחנו מבינים, וככה מור מפתח את התיאוריה שלו, לשלושה, זה רגע, זה קפץ לי אחד אחורה, אחד קדימה, אם אפשר להחזיר את זה אחד לפני כן. ליאת, את יכולה אחד לפני כן? כן. משום הרימוט קונטרול פה לא... נכון, גם אצלי זה לא עובד כרגע. מחץ למעלה במקלדת, יכול לחזור אותו? גם לא. אוקיי, אז אני אגיד את זה ככה בעל פה ונעבור לעניין הזה. מור בעצם טוען שיש לנו שלושה מרכיבים, שלושה שחקנים במרכאות שמשפיעים על אותה תחושת מרחק פסיכולוגית ותקשורתית. אחד מהם זה מידת המבניות של הסביבה הלימודית, עד כמה היא ממוקדת מורה, סגורה, נוקשה, מוגדרת מראש,
לעומת הקצה השני, שהיא גמישה, אנחנו רואים את זה כאן בצד שמאל, גמישה מאפשרת יותר התמקדות בתלמיד, מידת הדיאלוג האפשרי מופחת או מרובה, ומידת האוטונומיה הנדרשת מן התלמיד. אנחנו רואים שמרחק ההבנה גדל ככל שהסביבה יותר בנויה וסגורה, ככל שיש פחות דיאלוג וככל שהתלמיד או הסטודנט מצליח פחות לבטא אסטרטגיות אוטונומיות. יותר מאוחר חוקרת בשם צ'אנג, וזה השקף הבא, אם את תצליחי להעביר כי פה אצלי זה לא עובר, אומרת שהאינטראקציות הן לא רק בין המורה, המרצה ובין הסטודנטים, אלא בין כל מי שמשחק בתוך המשחק הזה שנקרא למידה, וזה גם בין העמיתים של הלמידה, בינם לבין עצמם, אבל גם בין הסטודנטים ובין הסביבה הלימודית, הן בהיבט של התוכן, החומרים, המיומניות, והן בהיבט של הממשק הטכנולוגי. התיאוריה השנייה, או הרגל הנוספת התיאורטית שעומדת בבסיס המחקר, זה התיאוריה של גריסון ואדרסון לגבי הנוכחויות השונות, אנחנו יכולים לראות אותן כאן, כשאנחנו מתמקדים במחקר שלנו בנוכחות ההוראתית של המרצה, שהיא מורכבת מהעניין של עיצוב התכנים וההתנסויות שלו בתוך הקורס, הגברת האינטראקציות, וכמובן הפעולות של ההוראה הישירה שהוא מנהל בתוך הקורס עצמו. שאלה כשלעצמן, אם אני לוקח את שלושת המרכיבים האלה של הנוכחות הזאת, הם משפיעים או הם מחוללים את אותו צמצום של מרחק הבנה שאנחנו רוצים לבדוק. עכשיו, אלו התיאוריות שהן מציבות את מה צריך לעשות, או מה ראוי שיקרה בלמידה מרחוק כדי לצמצם את אותו מרחק הבנה, ובמחקר שלנו, וזה השקף הבא, אנחנו הולכים להתמקד בכיצד. אנחנו באים לבחון את הדברים, ומפה ליאת תמשיך, אנחנו נציג את שאלות המחקר שבאו לפתח את הצעד הבא בתיאוריות האלה, ולהבין גם את נקודת המבט, או בעיקר את נקודת המבט של הסטודנטים. ליאת, בבקשה. תודה רבה. אז כיצד אנחנו נצמצם באמת את תחושת המרחק מהמרצה? לא רק פירוט התפקידים שציין קודם גריסון ועמיתיו, אלא בעצם אנחנו רוצים לדעת תכלס, מה צריך לעשות כדי להיות מרצה מעולה בקורס מקוון. ואת זה הם לא אומרים במודל שלהם, ולכן אנחנו ביקשנו לשאול שלוש שאלות מחקר. שאלה הראשונה זה, אלו ממדים של נוכחות הוראתית של המרצה נתפסים כחשובים על ידי הסטודנטים? מה השכיחות של אותם ממדים האלה, כאשר הסטודנטים מתארים מה זה קורס מקוון איכותי? ומה המאפיינים של כל אחד מהממדים האלה, או במילים אחרות, מה הפרקטיקות, כן? דיברנו על best practice, מה הפרקטיקות תכלס שצריך לעשות כדי להשיג אותם? אז מה שעשינו, אנחנו הפצנו קול קורא לצורך איסוף מידע, ובו הזמנו סטודנטים ממוסדות להכשרת מורים להמליץ על קורס מעולה שהם השתתפו בו בתקופת קורונה, בלמידה מרחוק. והם היו צריכים לנמק את הבחירה שלהם. זה הכל הקורה, כמו שאתם רואים, זה מה שהופץ במדיה דיגיטלית. וכאן יש טופס שהם התבקשו למלא אותו, הם ציינו את שם הקורס, הם ציינו את שם המרצה, והם ציינו מה בקורס היה מצוין. וגם שאלנו אותם אם הם מוכנים להתראיין בנושא הזה. אז נספר קצת יותר בהרחבה על המתודולוגיה, מה קרה אחרי הקול הקורא. אז המחקר הזה הוא בעצם mixed method, זאת אומרת גם איכותני וגם כמותי, אבל לא במקביל. אמרנו ששדה המחקר כלל מדגם של מוסדות אקדמיים, אז היו לנו 10 מוסדות אקדמיים להכשרת מורים, גם אוניברסיטאות וגם מכללות להכשרת מורים, והוא ייצג קשת רחבה של מגזרים ופלחי לומדים. בשלב הכמותי מה שעשינו, העברנו שאלון מקוון, שמילאו אותו 380 פרחי הוראה במסלול רגיל או במסלולים להסבת אקדמיים להוראה. ביקשנו מהם לחשוב, גם מהם ביקשנו לחשוב על קורס מקוון שהם למדו, ושתפסו אותו כאיכותי. בשאלון היו גם שאלות שבהם הם התבקשו לציין עד כמה ממדים שונים שאותם גזרנו מהספרות, הם תורמים לאיכות של קורסים מקוונים, עד כמה הם התקיימו בתוך הקורס הזה. לפני הפצת השאלון גם עשינו פיילוט קטן עם 10 סטודנטים, גם כדי לתקף את השאלון הזה וגם כדי לדייק את הפריטים,
והפצנו את השאלון הזה. בשלב הבא, ערכנו רעיונות חצי מובנים עם 40 סטודנטים וסטודנטיות, גם מעשרה מוסדות להכשרת מורים, וביצענו תהליך ניתוח איכותני, פרשני, כשיחידת הניתוח הייתה מבע, אמירה של המרואיינים, שיש לה משמעות אחת. בסך הכל ניתחנו 430 מבעים, מהם חילצנו את האפיונים של כל רכיב איכות, וכעת אנחנו נציג בפניכם את הממצאים, תחילה קצת מהממצאים הכמותיים, אם כי אנחנו לא נתמקד בממצאים הכמותיים בהצג הזה, רק באופן כללי, ואז נעבור לרכיבי האיכות שמצאנו. אז ניצן, גם אתה תציג את השקופית של הממצאים הכמותיים, בבקשה. כן, אני חושב שאם תעביר את זה לשקף הבא, אנחנו נוכל לראות את מערכת הקשרים שנמצאו, ומפאת קוצר הזמן אנחנו לא נרחיב בזה. אני חושב שיהיה כדאי ונכון יותר לתת מקום לממצאים האיכותניים, אבל כפי שניתן לראות כאן, יש מספר גורמים שמשפיעים בסופו של דבר על העמדות החיוביות של סטודנטים כלפי למידה מקוונת. גם כאשר ישנם משתנים מפוקחים, כמו הרגלי למידה, קיומן של תשתיות, המסלול שהסטודנט לומד, לאיזה תואר הוא לומד, והאם יש לו ניסיון קודם בלמידה מרחוק. אנחנו רואים שיש פה שני גורמים שהם מאוד מאוד חשובים, זה ההכוונה העצמית של הלומד והעומס הלימודי. הפירוט של הקשיים, הגורמים הטכניים והגורמים הלימודיים מוצגים כאן לפניכם, וכפי שאמרתי, אני מציע שליאת תמשיך עם הממצאים האיכותניים, שהם לטעמי יותר משמעותיים בשלב הזה ובמסגרת הזמן הזו. כן. אז אנחנו רק נאמר שהממצאים מהמחקר הכמותי והספרות, הובילו אותנו גם לנתח באופן איכותני אחר כך את הממצאים, ולכן אנחנו גזרנו מהם או חילצנו מתוכם את הקטגוריות המרכזיות, ואנחנו נאמר מהן. קודם כל, בהירות וקלות האינטראקציה, איכות פדגוגית, לא לפי הסדר שאני מקריאה דווקא, איכות פדגוגית של האינטראקציה, זמינות של המרצה ואיכות רגשית. אתם יכולים לראות כאן דוגמה להגד שהסטודנטים התבקשו לדרג כדי לציין מה מתוך הדברים בעצם לתפיסתו יצר את הקורס המקוון המעולה או האיכותי שהוא השתתף בו. אז אלו היו דוגמה לכמה מן ההגדים, ולאחר מכן בשלב הבא לקחנו וניתחנו את כל 430 המבעים לפי הקטגוריות הללו. אז על בסיס ניתוח סך המבעים, ראינו שהמרכיב של האיכות הפדגוגית של האינטראקציה ביחס לאחרים היה הדומיננטי ביותר. זאת אומרת, 59% מסך המבעים התייחסו אליו. לאחר מכן, 19% מהמבעים התייחסו לאיכות הרגשית של האינטראקציה, 16% מן המבעים התייחסו לזמינות של המרצה, ו6% התייחסו לבהירות וקלות האינטראקציה. אז עכשיו אני אסביר מה כל אחד מהמרכיבים הללו בעצם אומר. וזה החלק החשוב של הפרקטיקות, שמתוכם הבנו בעצם מה הסטודנטים רוצים, מה הם אוהבים, מה בעיניהם נחשב בקורס טוב. אז אנחנו עושים זום אין עכשיו לקטגוריה של האיכות הפדגוגית, ואנחנו מראים לכם פה ברשימת העיגולים הקטנים האלה, אתם יכולים לראות את רשימת הפרקטיקות שסטודנטים מציינים כמאפיינים של האיכות הפדגוגית שהופכים את הקורס המקוון לאיכותי לתפיסתם. גם בתוך הרשימה הזו יש שכיחויות, למשל בהירות העברת המידע, הגברת מעורבות ומינון עומסים, זכו למספר הרב ביותר יחסית של מבעים, אם תסתכלו למשל מעט מבעים בשורה התחתונה, כן? במאמר שלנו שמפורסם באתר, אתם תוכלו גם לקרוא יותר על הפעולות האופרטיביות שמאחורי כל אחת מן תת קטגוריות האלה. כדי להדגים, למשל, בבהירות העברת המידע, יש נותרו שתי דקות. אוקיי, אשתדל. אז אולי דוגמה אחת מכל קטגוריה. כן, אז אנחנו ניתן דוגמה אחת מכל קטגוריה. למשל כישורי פרזנטציה, סטודנטים אמרו, אני מסתכל על מימיקות ועל כל מיני דברים כאלה, זה עוזר לי להתרכז. משוב מעצב למרצה, כל יחידה היא ביקשה שהיא תדע אם היא ביססה אותו טוב או לא, או אם יש לנו שאלות בנושא, או איך להתקדם בנושאים הבאים, היא ביקשה שנגיד בפורום באיזושהי צורה.
וכך וכך יש לנו עוד ציטוטים שמדגימים את הכוונה מאחורי כל אחד ואחת מידת הקטגוריות שהצגנו לפניכם. המימד הבא הוא האיכות הרגשית של האינטראקציה, וכאן זה החידוש וזו ההפתעה. גם במחקרים קודמים נמצא שמרכיב הנוכחות הרגשית הוא חיוני בסביבה הלימודית הדיגיטלית, והוא מהווה בסיס למימד הפדגוגי. הסטודנטים רוצים להרגיש שרואים אותם, שמבינים את הקשיים שלהם, ושמגלים אמפתיה לצרכים שלהם בתקופה שהיא מאתגרת את כולם. היה מאוד חשוב להם דיבור בגובה העיניים. גם למרצה יש זומים כל היום, יש לו כלב שנובח כשהשליח בדלת, והתחושה של שותפות הגורל הזו היא הייתה מאוד חשובה להם. גם ניטור אישי בין המפגשים, כן? והי, מה קורה? לא היית, לא הגשת? וגם במהלך המפגש מאפשר להם את תחושת השייכות. וכאן גם נתנו כמה ציטוטים שמדגימים בעצם את הסטודנטים שציינו דברים ייחודיים שביניהם גרמו לקורס להיות איכותי. הממד הבא הוא ממד הזמינות, כנראה לא ברור מאליו שהזום צריך להתקיים ביום שני בשעה 13:30, שמענו על קורסים שבהם המרצים שמרו על לוח זמנים מאוד ברור, ושמענו גם על דוגמאות, מן הסתם סטודנטים גם ציינו דוגמאות הפוכות, אז שמענו על מרצים שככה קצת הזיזו את שעות הקורס, אז מסתבר שהלוחות זמנים הברורים ומהירות התגובה וגיוון של אמצעי תקשורת, כמו נוח להם וואטסאפ, התגובה מהירה, אלו מדדים שהם מאוד חשובים להם, כביכול ברורים, אבל מסתבר שלא לכל המרצים מתאפשר או נוח להם, הם רוצים. לדעתנו זה אמצעי פרואקטיבי שמונע הרבה מאוד אי-הבנות בהמשך. הממד האחרון, גם פה נתנו דוגמה לציטוט, הממד האחרון הוא הממד של בהירות, או תקראו לזה שימושיות וקלות האינטראקציה. לרכיב הזה ניתנו פחות מבעים מבכל הממדים, אבל בכל זאת היו כאלה שציינו אותם כחשובים, למשל יכולת התמצאות בסביבת הלמידה של הקורס, הסדרה של דרכי תקשורת, ניהול כיתה בתוך המפגשים עצמם, ואופן ההתנהלות שלהם לדעתם צריך להיות מאוד מאוד בהיר וברור. המסקנה המרכזית, ואנחנו כבר מתקרבים לסיום, ערכנו סדר ברכיבי האיכות וציינו את המאפיינים השונים של כל אחד מהם. אפשר לומר שאנחנו מתייחסים לאיך ופחות למה, ככל שהמרצה יגביר את הנוכחות ההוראתית שלנו באופנים שציינו, ככה תחושת המרחק של ההבנה ההדדית בין המרצה לבין הלומדים עשויה להצטמצם. הממד הרגשי הוא כאן, כמו שאמרנו, חידוש, וזה חשוב משום שאנחנו למדים שמוסדות אקדמיים ימשיכו בקו של למידה מרחוק במידה כזו או אחרת, ואילו הסטודנטים לא יצפו לפחות בפן הרגשי, כן? כלומר, לא בטוח שיש דרך חזרה אחורה מהבחינה הזו. עוד מספר מסקנות חשובות זה הנוכחות הרועתית של המרצה בממד, בממד הזה נועדה להשיג בעצם מספר מטרות. אחד, להניע אינטראקציות שלו עם הלומדים ובינם לבין עצמם, באמצעים כמו יצירת הזדמנויות ללמידת עמיתים ועידוד להגברת מעורבות הלומדים בשיעור. ב', להעצים את הלומדים באמצעות מתן משוב, הזמנה להשמעת הקול שלהם ואפשור למידה בקצב אישי. וג', יצירת ארגון וסדר באמצעות תשומת לב למבנה בארגון של הקורס, שמירה על לוח זמנים ומינון סביר של עומסים, גם עומסים קוגניטיביים וגם עומסים שקשורים לזמן ההשקעה. מבחינת המלצות אנחנו רוצים לומר שאם אנחנו מסתכלים, ונאמר כאן כבר בכנס, שיש להתבונן באופן מערכתי על הדברים, אז אם רוצים להתחשב בתפיסות של הסטודנטים, אפשר לומר שמתוך ארבעת הממדים של האינטראקציות, ישנם שני ממדים שהם נלמדים, ואנחנו נקרא להם אינטראקציות מטרה, ובעצם כדי להשיג אותם נדרשת הכשרה תהליכית של מרצים או קבוצות מרצים או בעלי תפקיד. יד, אני רוצה לבקש לסיים, כיוון שאנחנו צריכים לסיים את כולם. אני ממש בסיום, כן. תודה. הכשרה תהליכית, רפלקטיבית, מתמשכת, ואילו שתי האינטראקציות הנוספות הן בעצם אינטראקציות אמצעי שאותם אפשר לתווך למרצים בקלות באופן יחסית אינפורמטיבי. זהו, למעשה אנחנו מחפשים בעצם את טביעות האצבע, את טביעות הרגליים, פוטפרינטס של המרצים בתוך האתר, הן באות לידי ביטוי גם בממד הסינכרוני וגם בממד הא-סינכרוני.
תודה רבה לכם, תודה על ההקשבה, ובמצגת תמצאו גם את רשימת המקורות. תודה רבה. אנחנו לא ניתן עכשיו זמן לשאלות, כי אנחנו ממש צריכים להתקדם למצגת הבאה. אז אני מבקשת מפרופסור אורית אבידוב אונגר וממרב חייק. כן, שלום לכם. אני, כמו ליאת, גם כן מעדיפה שהשאלות יהיו בחוץ, ואני משתפת, יהיו בסוף, סליחה, ואני משתפת את המצגת שלי, אתם רואים? יופי. כמובן שלי מרב חייק, והמחקר שלי ושל פרופסור רועי דוד אבונגר עוסק בעמדות של קובעי מדיניות במכללות האקדמיות להכשרת מורים ביחס לשילוב משחק דיגיטלי בתקופת משבר הקורונה. חשוב לציין שזה חלק ממחקר רחב יותר שקיבלנו עליו מימון מאוניברסיטה הפתוחה, וגם במסגרתו בחנו לדוגמה תפיסות של מורים ביחד לשילוב משחק דיגיטלי בהכשרת מורים, ובמחקר הזה אני אתמקד בנושא של קובעי המדיניות. החוקרות. פרופסור אורית אבידוב אונגר היא משמשת כדיקן בית הספר לחינוך ובכללה אקדמית אחווה, היא מרצה בתוכנית למינהל מערכות חינוך לתואר שני, היא מתמחה בחקר מדיניות של מערכות חינוך, בחקר של תהליכי פיתוח פרופסיונלי של עובדי הוראה, לרבות חקר של הטמעת חדשנות חינוכית ויישום של פדגוגיות חדשניות במערכת החינוך. אני דוקטורנטית במחלקה לחינוך באוניברסיטת בן גוריון. תחומי המחקר שלי הם שינוי בשדה החינוכי, חדשנות והטמעה של טכנולוגיה דיגיטלית בדגש על המשחק הדיגיטלי. אני מרצה במכללה אקדמית אחווה, אני מלמדת יזמות וחדשנות, וגם שימוש בכלים טכנופדגוגיים בהוראה, בדגש על משחק דיגיטלי, מציאות מדומה ורבודה. מגפת הקורונה משפיעה על אוכלוסיית העולם ומערכות חינוך במרבית מדינות העולם. המשבר כפה על המכללות להכשרת מורים לשנות את מתכונת ההוראה הממוסדת ולהטיב את המדיניות של המוסד החינוכי ולעבור להוראה מקוונת של לימדה מרחוק. בישראל, כמו בשאר מדינות העולם, במרץ 2020 נסגרו בתי הספר ובהן גם המוסדות להשכלה גבוהה שהיו אמונים על הכשרת המורים. ואלו התחילו להפעיל מערך של למידה מקוונת מרחוק, ההוראה והלמידה הפרונטלית שיסוג הרווח במכללות להכשרת מורים השתנו להוראה מקוונת. המציאות החדשה הטיבה אתגר לקובעי המדיניות. הם נדרשו לעבור במיידי ללמידה מקוונת, לשלב כלים דיגיטליים בהוראה ובלמידה, זאת ללא הכנה מוקדמת וללא זמן להסתגלות. כך לדוגמה, פולן ועמיתה ובשיתוף פעולה עם מייקרוסופט ואונסקו, הם ביקשו לחזות איך מערכות חינוך ניפטו את המשבר של COVID-19 כדי לפתח גישות חינוכיות שמאפשרות לתלמידים לסגסג. ובמחקר שלהם מציגים אסטרטגיה בת שלושה שלבים. הראשונה היא השיבוש, אותו disruption, במובן של טלטלה, אותו כאוס וחוסר בהירות, שגם המכללות להכשרת מורים חוו אותה. אחר כך התהליך של הטרנסמישן, ובסופו התהליך של לדמיין מחדש, ה-re-imagining. השיבוש, כפי שהוא בא לידי ביטוי במציאות החדשה, הוא אילץ את מורי המורים ואת המכללות להכשרת מורים לאמץ באופן מיידי גישות לא מתוכננות להוראה מקוונת מרחוק. לדוגמה, גם להאיץ את השימוש בכלים של טכנו-פדגוגיים, בהם, לדוגמה, השילוב של המשחק הדיגיטלי. המשחק הדיגיטלי הראשון שטבע את המונח דיגיטל גיים ברסטנינג פרסקי, והוא מדבר על משחק שמתכנן לקדם למידה, לרכוש ידע ולפתח כישורים ומיומנויות קוגנטיביות בקרב הלומדים. בעשור האחרון, השילוב של המשחק הדיגיטלי בתהליכי הוראה ולמידה הוא מגמה שהולכת בצוברת תאוצה במערכות חינוך בעולם, אבל לא רק, גם בישראל. המשחק נחשב כמעורר מוטיבציה ומעורבות, בהצגה הקודמת דיברתם על אינגייג'מנט של הלומדים, הוא מזמן והוא מגביר משמעות בלמידה. אבל חשוב לציין שלא בכל המקרים השילוב של המשחק הדיגיטלי הוא מוביל בהכרח ללמידה משמעותית. השילוב של המשחק הדיגיטלי בהוראה במוסדות להשכלה גבוהה נתקל בקשיים וחסמים רבים. הסיבות והגורמים לכך הם רבים ומגוונים, לדוגמה גורמים פדגוגיים, כלכליים, תקציביים וגם גורמים טכנולוגיים. הטענה המרכזית מופנית בעיקר כלפי המורים, מורי המורים.
הם טוענים שהם מתקשים ללמד שיטות הוראה חדשניות בפרקטיקה של הכשרת פרחי הוראה, שהם נעדרים המיומנות ואת הכלים ואת הביטחון שנדרש כדי לשלב משחק דיגיטלי, והם זקוקים להכשרה מקצועית מספקת. הטיפייה היא שמורי המורים שמלמדים במוסדות להכשרת מורים, הם ישמשו כסוכני שינוי, וגם למעשה כמודלינג עבור אותם פרחי הוראה שאמורים לשלב טכנופדגוגיה בהוראה שלהם בבתי הספר, ולמעשה אותו שילוב שלהם בשדה החינוכי. אבל לצד הטענות האלו, מפנים את הזרקור גם לקובעי המדיניות במוסדות האקדמיים שאמונים על הכשרת המורים. כך לדוגמה, הדרה של מדיניות ברורה מצד קובעי המדיניות של המוסדות הללו, המחסור בתמיכה טכנופדגוגית, היעדר משאבים, בעיות בתמיכה טכנית, מקשות על השילוב של המשחק הדיגיטלי. וכפי הנראה, לקובעי המדיניות במוסדות להכשרת מורים, יש תפקיד חשוב מאוד בקביעת המדיניות, בהקצאת המשאבים, בקידום ובשילוב המשחק הדיגיטלי בהוראה במוסדות הללו. בעשור האחרון נערכו מחקרים רבים שבחנו בעיקר את מידת היעילות והאפקטיביות של המשחק הדיגיטלי, והשילוב שלו בתהליכי הוראה ולמידה. היה שם דגש על מאפיינים של המשחק, על התרומה של המשחק ללומדים, אבל מנגד, כמעט ולא קיימים מחקרים שבחנו את תפיסות של קובעי המדיניות ביחס לשילוב של המשחק הדיגיטלי, וביתר שאת בתקופת משבר הקורונה והמעבר ללמידה מקוונת. מתוך כך נראה שבאמת השילוב של המשחק הדיגיטלי בהוראה הוא רלוונטי מתמיד עבור המוסדות להכשרת מורים, ולמעשה הוא חלק ממגמות חדשניות בתהליכי הכשרת מורים, בייחוד שניתן לשלב אותו גם בהוראה מקוונת. הנושא הזה כאמור הוא טרם נחקר, וישנה חשיבות לבחון ולברר את נקודת המבט של קובעי המדיניות במוסדות הללו, במיוחד לאור האתגרים שהם חוו בתקופת משבר הקורונה. שאלות המחקר, השאלה הראשונה שלנו עוסקת בתפיסה של קובעי המדיניות ביחס לשילוב של משחק דיגיטלי בהכשרת מורים בזמן מגפת הקורונה, ושאלת המחקר שלנו עסקה בנושא המדיניות, החזון, המשאבים המושקעים במכללות להכשרת מורים ביחס לשילוב המשחק הדיגיטלי. המחקר שלנו הוא המחקר החותני, במסגרתו השתתפו 25 קובעי מדיניות בכירים מ-12 מכללות אקדמיות להכשרת מורים ברחבי הארץ, להם מגוון רחב של תפקידים, לדוגמה נשיאי מכללות, דיקנים, ראשי חוגים. מבין המרואיינים היו 23 נשים, רוב הנשים ושני גברים. אנחנו פנינו ראשית במה לקובעי המדיניות, הכרנו אותם לפי אתרי אינטרנט או בשיטה של פל האוזן, בשיטת כדור השלג, ובמידה ובעלי המדיניות נהנו בחיוב, תיאמנו איתם רעיון עומק שלצערנו נאלצנו לקיים אותו בזום בגלל המגפה. ממצאי המחקר. להתבסס על השאלות של המחקר, אנחנו ניגשנו לממצאים מתוך בסיס של בחינה של 3 ממדים מרכזיים. הראשון הוא התפיסה של המשחק הדיגיטלי בהכשרת מורים, החזון והמדיניות של קובעי המדיניות במכללות להכשרת מורים והקצאת המשאבים בהקשר הזה. מניתוח הרעיונות עלה כי ניתן לחלק את כלל המכללות בהם קובעי המדיניות מכהנים בתפקידי מפתח למעשה לשלושה קבוצות סטטוס שונות ביחס לשלושת הממדים שהגדרנו. לסטטוס הבירור, סטטוס השאיפה וסטטוס היישום. ואני ארחיב. בהתייחס לסטטוס הבירור, 3 מכללות נמנו לסטטוס הזה, והמכללות האלה קובעי המדיניות נמצאים עדיין בתהליך של בירור, מנסים להבין לגבי השילוב של המשחק הדיגיטלי, מה התרומה שלו להוראה ולהכשרת המורים. ולכן לא קיים חזון במדיניות ברורה בנושא, וגם אין הקצאה ישירה של משאבים. אבל במקרה הזה, וגם בסטטוסים הבאים שאנחנו נראה, קובעי המדיניות ציינו שלמשבר הקורונה באמת הייתה תרומה לדחיפה לשינוי. למעשה זה שימש כמעיט לשילוב של טכנולוגיות חדשניות, לרבות המשחק הדיגיטלי. כך לדברי אחת מקובעי המדיניות, היא אמרה, השאלה היא איך אנחנו מתארגנים עם שימוש בטכנולוגיות לרבות המשחק הדיגיטלי, יש לנו כל מיני מרצים בחוג, איך אנחנו עושים את זה? יש מרצים, כמו שאמרתי, שהם תומכים, ויש מרצים שאין להם אינטרנט בבית, והם גם לא יחמיצו. יש לנו מנעד מאוד גדול.
סטטוס לשאיפה. במכללות הללו, קובעי המדיניות, הם מבינים את החשיבות של שילוב המשחק הדיגיטלי בהכשרת מורים, אבל הם הצביעו על קושי ליישם אותו הלכה למעשה. כלומר, יש רצון ויש שאיפה לשלב אותו, ויש גם ניסיון להגדיר מדיניות בעיקר בהיבט של שילוב של כלים טכנו-פדגוגיים בהוראה, לאו דווקא המשחק דיגיטלי, אבל הם טוענים בעצמם שיש פער בין הרצון שלהם לבין באמת היכולת שלהם להשקיע משאבים, לעסוק בפיתוח מקצועי ולהקצות תקציבים לנושא. גם הם הצביעו על הקורונה כמאיץ ולשינוי תפיסתי בכל הקשור לשילוב של טכנולוגיות לרבות במשחק הדיגיטלי. אחת המרואיינות אמרה, הכוורת הטכנו-פדגוגית, אהבתי את השימוש בביטוי הזה, אני צריכה קודם כל לחשוף את המרצים והסטודנטים, לתת להם כלים פיזיים ממש. מה שהקורונה עשתה זה הבנה שצריך את זה, הבנה שיותר ברורה, כאילו בבשר החי, מבינים שאי אפשר להמשיך עם זה רק פנים על פנים. סטטוס הנוסף שמצאנו הוא סטטוס היישום. במכללות הללו קובעי המדיניות מבינים את החשיבות של שילוב המשחק הדיגיטלי בהכשרת מורים, והם גם מיישמים זאת הלכה למעשה, כחלק ממעטפת של מדיניות של שילוב טכנו-פדגוגיה בהוראה ובלמידה. הם טוענים שהם משקיעים בכך משאבים משמעותיים, והם גם הם הצביעו על תקופת הקורונה כהזדמנות, אבל לטענתם זו הייתה הזדמנות לממש את ופשוט למנף את השימוש המועט בטכנולוגיות חדשניות, שהוא חלק מיישום טכנולוגי שכבר היה מוטמע אצלהם. וכך אחד המרואיינים אמר, בגלל שיצרנו פלטפורמה כל כך חזקה וטובה לפני הקורונה, לא הייתה לנו בעיה בתקופת הקורונה להיכנס לזה בשניות וגם למנף את זה. כאמור, ישנה חשיבות לבחון את נקודת המבט של קובעי המדיניות במוסדות להכשרת מורים, שהם אלו למעשה שנמצאים באותה פוזיציה של קובעי מדיניות, להטמיע את המדיניות, את החזון בנושא, במיוחד לאור האתגרים שהיו בזמן מגפת הקורונה. המשחק הדיגיטלי הוא יכול להיות אחת הטכנולוגיות החדשניות שאותן ניתן לאמץ בתקופה הזאת, וגם לשלב אותו בהוראה המקוונת. ממצאי המחקר מצביעים כי מרבית בעלי התפקידים בתקופת הקורונה סימנו אותה כתקופה שהיא משמשת כאקסלרטור, כמאיץ לשילוב של טכנולוגיה בהוראה, במקרים מסוימים גם שילוב של משחק דיגיטלי כחלק מתהליך של הכשרת מורים. גם מעניין לדעת כמה זה יקרה לטווח הארוך, אני שמעתי את השיח הזה גם בפאנלים הקודמים שמדברים על זה, כמה באמת זה יחזיק לטווח הארוך. המחקר מחדש כי המכללות נמצאות בסטטוסים שונים בהקשר של שילוב של המשחק הדיגיטלי בהוראה, סטטוס הבירור, השאיפה והיישום, שמנרטיב של קובע המדיניות ניכר שלמעשה הסטטוס הדומיננטי הוא אותו סטטוס השאיפה, שמטביעים על הפער בין ההבנה של חשיבות של השילוב של המשחק הדיגיטלי בהוראה ובלמידה, כחלק מאותה מדיניות טכנו-פדגוגית, אבל הקושי ליישם אותו הלכה למעשה, בשל דוגמה קושי במשאבים, בטכנולוגיה ובהכשרה שכרוכה בזה. אני אחתום למעשה בהשלכות היישומיות והצעות למחקרי המשך. בפן היישומי, הזדמנות לבחון אפשרות לבסס מדיניות ברורה ביחס לשילוב של משחק דיגיטלי בהוראה ובכלל כלים טכנו-פדגוגיים בהכשרת מורים, זאת במטרה לסייע בקידום תפיסות חדשניות בתהליכי הוראה בהכשרת מורים. ובפן המעשי, זו באמת הזדמנות לחקור האם משבר הקורונה באמת הוביל לשינוי, לא רק בהיבט הדקלרטיבי, אלא גם בעניין המעשי של שילוב כלים טכנו-פדגוגיים, בדגש על המשחק הדיגיטלי במכללות להכשרת מורים. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה. תודה לך מירב. אני רוצה לפנות את תשומת ליבך לשאלה ששאל פרופסור שאול פוקס, אם אפשר לתת דוגמה של משחק דיגיטלי. כן, אפשר. זו שאלה מצוינת, כי כשאנחנו שואלים את קובעי המדיניות, או בכלל גם ששאלנו את מורי המורים ביחס למשחקים דיגיטליים, אז לצערי הרב הם מתחילים בקאות, אני אומרת את זה כי גם אני משלבת, מלמדת את הסטודנטים שלי איך לשלב משחקים דיגיטליים, אבל לא רק. היו מורים שקובעי מדיניות שהזכירו את מיינקראפט, דיברו גם על קוויזלט, על וורדבול, אפשרות גם לחולל משחקים או להשתמש במשחקים קיימים שנמצאים בוורדבול, בטריוונטי, אלה המשחקים שהם ציינו. תודה רבה.
אנחנו נתקדם להרצאה הבאה, למאמר הבא, ושמדר, את מרצה? כן, אז אחרי הצהריים טובים לכולם. המחקר שלנו באמת ממשיך את שתי ההצגות הקודמות, ומה ששמענו קודם משרה גורי והמושב על המשפט ועל האתיקה, אני חושבת שזה עושה סיכום יפה של הדברים. קודם כל אני אציג את השותפות שלי למחקר, שכל אחד גם מציין תחום עשייה שהוא קשור למחקר. אז המחקר נערך במכללת לוינסקי, ונמצאת איתנו תמר שוהם גואטה, דוקטור תמר שוהם גואטה, שהיא מרכזת את תוכנית החרדיות. נמצאת איתנו דוקטור למיס עודה סבא, שהיא מרכזת את הסטודנטים מהחברה הערבית, ודוקטור דניאלה מנזין, שהיא מרכזת את הסטודנטים מאלת, ואני שעוסקת בנושא של למידה מרחוק, והרכזתי את הנושא במכללה אצלנו. אז כמו שאתם רואים, החברות במחקר, זה בעצם נושא המחקר. למידה אקדמית בצל הקורונה, מנקודת מבט של סטודנטים מהפריפריה בישראל. ונראה בעצם מה זה פריפריה. יש לנו שתי פריפריות. יש לנו פריפריה של אוכלוסייה שהיא סובלת מחולשה חברתית וכלכלית ויכולה לגור בכל מקום. ויש לנו פריפריה גיאוגרפית שהיא רחוקה ממרכזי המרכז, המטרופולין, מהמרכזים של העשייה. העיר אלת היא העיר הפריפרית ביותר בישראל, כי היא הכי דרומית והכי רחוקה. הנגישות של תושבי הפריפריה להשכלה גבוהה נמוכה בשל הישגיהם הלימודים הנמוכים יחסית לתושבי המרכז, וגם קשורים למצב הסוציו-אקונומי הנמוך של תושבי הפריפריה. זאת אומרת שהם נהנים פעמיים. האנשים בחברה החרדית, שזה דבר יחסית חדש בחברה שלנו, כל הנושא של לימודים אקדמיים, זה לא מהווה חלק אינטגרלי מהמסור חיים המקובל שלהם והרווח. אנשים מגיעות לאקדמיה, ועול הפרנסה של הבית, שהבעל לומד ומספר רב ילדים מונח עליהם. והן עושות את המאמץ ולומדות, אבל שומרות את הבעלים שהם ילמדו והם בעדיפות ראשונה וכל הדברים האלה. בחברה הערבית אנחנו בעצם רואים שלב של מעבר בין חברה שהייתה של קולקטיב בעבר שהופכת ליותר מודרנית. עדיין רוב האזרחים שלה מתגוררים במקומות יישוב הומוגני, פריפריה, נמנים על האשכולות הנמוכים מבחינה אזרחית, גם סוציו-כלכלית הרבה פעמים, והמעבר שהם עושים למודרניות זה קשור ברמה הערכית, אבל לא תמיד ברמה ההתנהגותית. עכשיו, שוק העבודה של האנשים הוא פתוח בפניהם, הם בעצם נמצאות במצב של שינוי. מצד אחד יש עלייה ברמת ההשכלה, ואז אנחנו פוגשים אותן במוסדות להשכלה גבוהה, ומצד שני הם גם נכנסות לשוק העבודה ומבטאות תהליכים של מודרניות. אז בעצם מה ששאלנו זה מהי חוויית הלמידה מרחוק המקוונת של הסטודנטים מהפריפריה הישראלית. כי כולנו נכנסנו לקורונה, כולנו לימדנו מרחוק, שמענו בלי סוף הרצאות, קראנו המון מחקרים, היה טוב, היה רע, הסתכלו על זה. אבל מה קורה עם הסטודנטים שהם לא במיינסטרים? המחקר שלנו כלל שילוב של מחקר כמותי ואיכותי, זה מחקר מאוד גדול, מה שאנחנו נציג היום ברבע שעה זה ממש טעימה קצנה על קצה המזלג. היו לנו 67 שאלונים, ועוד 30 רעיונות עומק חצי מובנים, 10 מכל מגזר. אז מה מצאנו? זה היה מאוד מסקרן ומאוד מעניין. קודם כל נתחיל עם הדברים הפשוטים, עם הדברים היותר כלליים, נראה בכלל מה המעמד הכלכלי של אותם סטודנטים. אז אם אנחנו רואים את העמודה הכחולה שמייצגת את הסטודנטים מאלת, את הכתומה, את החרדיות ואת הערבים באפור, זה ילווה אותנו לאורך כל ההרצאה, אנחנו רואים שמתחת לשכר הממוצע של משפחה נמצאים שלושת המגזרים בקצת פחות מ-50% עד מעל 50%. עוד קצת משהו בסביבות ה-30% או פחות מ-30% בממוצע, ומעל הממוצע יש מעט מאוד. אז זה, אנחנו צריכים לזכור את המצב הכלכלי של הסטודנטים. עכשיו בדקנו את הסוגיה של מחשבים בבית, כי זה הכלי המרכזי שאיתו בעצם, איתו בעצם לומדים. אז אין מחשב בבית, במעט זה אחוזים מועטים.
יש מחשב בבית, יש אחוזים יחסית גדולים, סביב ה-50% ובאילת אפילו 60, אבל מחשב בבית זה לא אומר שזה מחשב אישי שעומד לשירותי, שמתי שאני רוצה ללמוד הוא זמין לי ונוח לי, ורק החומרים שלי נמצאים וכו'. יותר ממחשב אחד בבית, אנחנו רואים שאצל החרדיות 20% יש להם יותר ממחשב אחד, אך לא אישי. ואם אנחנו נעבור לעמודה של אחד לכל משפחה, אנחנו רואים שבמגזר של החברה הערבית, מעל 33% מהסטודנטים, זאת אומרת מעל שליש מהסטודנטים, יש להם מחשב אחד לכל המשפחה. במשפחות הם בדרך כלל, יש עוד סטודנטים, עוד תלמידים, עוד אנשים, זאת אומרת, האפשרות בכלל להגיע למצב של למידה מקוונת הוא מאוד קשה, שלא נדבר על הנושא של התשתיות הטכנולוגיות, של הבנת שפה ודברים נוספים. לגבי טלפון חכם, זה מאוד יפה, אנחנו רואים שבאילת ל-100% מהסטודנטים יש טלפון חכם, במגזר הערבי גם מעל 90%, אבל במגזר של החרדיות כמעט חצי-חצי, לחצי יש ולחצי אין, כאשר הטלפון החכם היה משאב מאוד מרכזי גם ככלי למידה. עכשיו, איזה התנסות קודמת הייתה להם בכלל בלמידה מרחוק? אנחנו רואים שבחברה הערבית 93% לא היה ניסיון קודם, זאת אומרת, הם נפלו ללמידה מרחוק, עם משאבים מצומצמים בבית, עם בעיות תשתיות של אינטרנט, עם קשיים בשפה, עם חוסר היכרות עם המרצה, במקרים רבים גם חוסר היכרות עם הסטודנטים, וזה 93% מהסטודנטים, זה כמעט רוב הסטודנטים. בקרב החרדיות, 75%, זאת אומרת, עדיין 3/4 לא חוו למידה קודמת. באילת גם יש לנו אחוזים גבוהים, היות וחלקם הם שנה א', ששנה קודם הם לא היו בתיכון, היו במקום אחר, ואז מה שקורה, הם לא נחשפו לזה. עכשיו, אנחנו יודעים שנעשו מאמצים מאוד גדולים, גם במכללה וגם גם מחוץ למכללה, לתת גורמי סיוע. ובואו נראה באיזה גורמי סיוע הם בכלל השתמשו. אז אין לי גורמי סיוע, היו מעט מאוד, שכנים, אף אחד לא פנה, עמותות, 1%, זה לא נחשב גם מתנס, זאת אומרת, כל הגופים החיצוניים ששמענו עליהם בתקשורת, או חשבנו, ראה לנו דעות קדומות, בכלל לא באו לידי ביטוי. מה שאנחנו רואים, שבקרב החרדיות, אני מתמודדת בעצמי לבד, אני אלמד לבד, אני אפצח את הבעיות, אני אנסה להתמודד. גם עמיתים בקורס, אנחנו רואים שהכי הרבה פנו בקרב החרדיות, וכאן המקום להגיד שאצלנו בלווינסקי החרדיות לומדות במסלול מיוחד, נפרד להן ביום שבועי ייחודי להן, שכל הקורסים זה רק קורסים שלהן. לכן העמיתים הם מאותה קהילה ויותר נוח לתקשר איתם. הסטודנטים מהחברה הערבית פזורים על פני כל הקורסים הרגילים, אין להם קורסים ייחודיים, והסטודנטים שגרים ולומדים בקמפוס באילת, יש להם מעט קורסים רק שלהם, והרבה מאוד קורסים שמשולבים עם הקמפוס בתל אביב, שזה בלמידה מרחוק חצי או יותר או פחות, ויש כמה קורסים שזה אומנם רק להם, אבל המרצים מגיעים מתל אביב. עכשיו, כל הנושא של גורמי תמיכה של המשפחה, אנחנו גם רואים, זה לא חוצה את קו ה-20%, המכללה, הדיקנת, אגודת הסטודנטים, כל הגופים האלה שגם השקיעו מאמצים, גם השקיעו כספים, אנחנו רואים שכמעט לא נעזרו מהם, מידע מהאינטרנט יש לנו, וחברים הם מחוץ למכללה, שבמגזר הערבי זה הגבוה ביותר, ששם הם מצאו את הזירה הנוחה לפנות אליה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על הנתונים של הלמידה מרחוב, אנחנו רואים שבממוצע הכי גבוה היו החרדיות. זאת אומרת, אצלהם הלמידה מרחוק נתפסה כשיפור. השתפרה היכולת שלי להתמודד באופן מקוון עם הלמידה, אוריינות התקשוב שלי השתפרה, התקיימה למידה שותפית בין הסטודנטים, המרצים היו קשובים, נדרשה השקעה, אבל אני השקעתי אותה, וכן הלאה. אם אנחנו רואים את המאפיינים של הלמידה המקוונת, שבנינו אותה משני מרכיבים שאספנו מהרבה מאוד שאלות, אנחנו חילקנו את זה לשיפור בכישורי הלמידה המקוונת, שזה מה אני תורם ללמידה המקוונת, מה אני עשיתי לקדם את עצמי, מול מידת ההתאמה של ההוראה על סביבה המקוונת, ומה עשה המרצה, איך הוא לימד, איך הוא בנה את האתר, ואנחנו רואים שהנמוכים ביותר הם היו מהחברה החרדית, ואנחנו תכף נגיע ונבין למה זה קרה, ננסה להבין. עכשיו, לגבי הערכה
הערכת, לגבי הערכת הקורס, שנייה פה הסרגל שלי פה על הציטוט, טוב, היו הרבה הקלטות והיו הרבה סיכומים והרבה דברים. מה שאנחנו רואים, שגם פה החרדיות היו מאוד גבוהות, הטקסטים של החומר הנלמד, המצגות, הפורום, האימיילים, אתם רואים, הכל החרדיות היו בממוצע מאוד גבוה, סך הכל הממוצעים היו פה יחסית גבוהים, המחקר נערך על סולם של 5 דרגות, ויש הרבה דברים נושקים ל4 או סביב ה4. זאת אומרת, להם זה היה חדש, וכל דבר שהמרצים הביאו, הם אמרו, וואו, זה נהדר, ואיך אפשר ללמוד, ומאוד התפעלו מכל הנושא הזה. תפיסת התרומה של אתר הקורס. אתר הקורס זה המרצה בונה. מה שאנחנו רואים פה, שהמגזר הערבי, החברה הערבית, פה הם היו גבוהים מאוד. כי זה אפשר להם לקרוא עוד פעם את החומר, לראות עוד פעם את הסרטונים. כל הנושא של קושי של שפה שמתמודדים איתו, בעצם האתר היה להם תיווך, כי אפשר לראות יותר לאט, אפשר לעצור, אפשר להשתמש במילון, אפשר לשאול חבר. אז כל הנושא של נגישות לחומרי למידה, חומרים שיסיעו למידה, המהלך הלמידה, ההתמצאות, כל הדברים האלה, האתר היה משאב שמאוד מאוד עזר להם. שליטה בטכנולוגיה. אנחנו רואים שוב שהמגזר הערבי הוא היה הנמוך ביותר, אם זה בשליטה במעבד תמלילים, במצגות, בחיפוש מידע, בשימוש בדואר אלקטרוני, שימוש באתר המודל, השתתפות בזום, כל הדברים האלה הם היו מאוד נמוכים, לחלקם זה היה מאוד קשה, זה היה פעם ראשונה שהם ראו. מצד שני, אנחנו רואים סטודנט מאילת, שהוא אומר, הלמידה מרחוק שיפרה את המיומנות שלי, כל מה שקשור לשליטה במחשב, כל מה שקשור לאפליקציות למעבד תמלילים. הם מרגישים אלה מילד שממילא רחוקים, ממילא למדו מרחוק וכבר התנסו, שבעצם התקופה הזו נתנה להם קפיצה. אבל החברה הערבית מרגישה שהיא לא מספיק בקיאה במיומנויות הטכנולוגיות, וזה מאוד מקשה עליה, על ההשתלבות בקורס. וזה מביא לשאלת השאלות, לשאלת השייכות. מי מרגיש שייך לקורס ומי לא? וכמו שאתם רואים, המגזר הערבי הוא מרגיש הכי פחות שייך. לסטודנטים היה אכפת אחד מהשני, דירוג נמוך. עודדו אותי לשאול שאלות, היה לי קשה לקבל עזרה שהייתה לי שאלה, קיבלנו מהמרצים משוב בזמן, חשתי בדידות. כל הדברים האלה יצאו אצלהם נמוך. ולמה זה נובע? זה נובע מהרקע שלהם בחלק מהדברים. הם חיים בקהילה סגורה, הם באים מרחק גדול לתל אביב, רובם גם צעירים, היות והם לא משרתים בצבא, אז הסטודנטים מאוד צעירים. ברגע שהם באים למכללה ופוגשים את האנשים פנים אל פנים, ויוצרים קשרים אישיים עם הסטודנטים, יותר קל להם. אבל כשהם יושבים מרחוק, הכל רק דרך זום, או דרך כתיבה של פורום, או כל משאב אחר, הם מרגישים מאוד לא שייכים, וזה דבר שמאוד מעכב את היכולת שלהם להמשיך וללמוד. עכשיו, חילקנו את תחושת השייכות גם לשני מדדים, תחושת שייכות ותחושת חוסר שייכות, ובשניהם אנחנו רואים שהסטודנטים מהחברה הערבית, הממוצע של כל המשתנים שהם ענו עליהם הוא מאוד נמוך. עכשיו, באה לידי שאלה, המסוגלות האישית, מה אני כסטודנט יכול, מה המסוגלות האישית שלי בלמידה מרחוק, ומה הגורמים החיצוניים שמסייעים לי להגיע למסוגלות עצמית גבוהה. ומי שבלט פה, אלה הם החרדיות. הם היו הגבוהות ביותר. אומרת הסטודנט, למדתי דברים חדשים, חילקתי את הזמן, לא הייתי מאמינה שאני אשרוד את הסמסטר. יש משהו מעניין בממצאים שעלו. הרמה הבינונית של המסוגלות, אתם רואים, אין פערים מאוד גדולים, הנה סביב 3.5, בסולם כאמור של 5 דרגות. לא נמצאו הבדלים מובהקים בין שלושת הקבוצות לגבי כל אחד, אבל תחושת המסוגלות אינה שונה בין הסטודנטים שלומדים באילת, החרדיות או ערבים, אבל בכל זאת יש איזשהו הבדלים. מה שאנחנו יודעים מספרות המחקר, ממאמר של עזר גילת וסגי, שסטודנטים להוראה מרחוק מעריכים את המסוגלות הכללית שלהם בהוראה כגבוהה. הממוצע נע סביב 5 בסולם של 6 דרגות, אבל המסוגלות ללמידה מקוונת הרבה יותר נמוכה,
מהמסוגלות הכללית להוראה. וזה פותח לנו פתח לחשיבה איך אנחנו כמרצים ושמובילים תוכניות כאלה צריכים לעשות כדי לעזור להם לעלות בסולם הדרגות. ויש לנו פה ניתוח רגרסיה מאוד מורכב, ואני מסתכלת על השעון, ואנחנו לא ניכנס לעומקו. זהו, אני רוצה רק להגיד, סמדר, שהזמן בדיוק עכשיו נגמר, אז... אז עוד דקה אחת, כי אנחנו עומדים ב-15 דקות, אחרים היו מעד 20, אז נשלים ב-15 דקות. אם היית צריך להתחיל את לימודיך בקורסים מחדש, איך היית מעדיף ללמוד? הערבים רואים שליש, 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 זאת אומרת, הכל מקוון כמו שהיה קודם, חצי פנים אל פנים וחצי מרוחק, והכל פנים אל פנים. החרדיות הפתיעו אותנו בגדול. 52% רוצות מקוון מלא. ושליש, 36% רוצות משולב, ורק 11% רוצות לבוא פנים אל פנים. הם למדו בערב, הם למדו שהם קיפלו כביסה, הם היו לפני הילדים, אחרי הילדים, הם חסכו לעצמם נסיעות, סידור לילדים. אז זאת אומרת, מעל 50% נמצא מאוד מאוד מעניין. ובאילת אנחנו רואים משהו הפוך, אנחנו רואים 57%, כמעט 60%, רוצים שילוב של פנים אל פנים. הם צמאים לקשר, הם צמאים לפגוש מרצה אמיתי, הם באים לקמפוס, הם גרים רחוק, הם לא רוצים שהכל יהיה מקוון והכל יהיה בכאילו והכל יהיה סינתטי, הם רוצים לחוש מגע של אדם אנושי. והמסקנות שלנו קצרות 4. אוכלוסיית הסטודנטים בפריפריה אינה חד גונית. בעיתות משבר נדרשות התאמות ייחודיות לכל מגזר וחברה. העצמת השילוב ותחושת השייכות בעיתות שגרה תסייע לסטודנטים בהתמודדות ובהמשך הלמידה בעיתות משבר. רצון גדול של הסטודנטים לעבור ללמידה מקוונת מרחוק, ואנחנו המרצים צריכים להיערך לכך. יכולה להגיד שבלווינסקי בשנה הבאה עוברים למודל של 1-4, 3 שבועות לומדים בקמפוס, ושבוע רביעי מרחוק, בסביבות למידה אחרות ודברים אחרים. אתם מוזמנים לקדם את הלמידה המקוונת מרחוק של הסטודנטים מהפריפריה בישראל, ותודה רבה, ותודה רבה לשותפות המקסימות שלי. תודה, סמדר. יפה, עשיתם את זה יפה עכשיו. יש פה שאלה אחת שנשאלה, מה ההבדל בין אני לי לאני, בין אין לי לאני מתמודדת בעצמי? אני לא זוכרת למה הכוונה, אין לי זה שאין לי את היכולת, המסוגלות העצמית שלי להביא לדבר הזה. המשפט השני, מה היה צביעה? אני מתמודדת בעצמי. יש לי את המסוגלות, למרות הקשיים, להתגבר ולהתמודד. אוקיי, תודה. ותודה רבה לקהל הנחמד. תודה. טוב, אחרונים חביבים, יהודה פלד ואפרת פיטרסה. הבמה שלכם. שלום כולם. סוף היום, שמענו כבר המון מחקרים מאוד מעניינים. אני רציתי לעשות משהו טיפה שונה, במקום להציג את המחקר, לספר את סיפורו של המחקר. הנושא של המחקר שלנו זה עד כמה הכשרת הסגל משפיעה ותורמת להוראה בקורסים מקוונים. מחקר שהתחיל לפני הקורונה, לפני שאני אשכח, המחקר מומן על ידי המל"ג, זה היה חלק מכל קורא רובד ב' או ג' של פרויקטים ומחקרים לקידום ההוראה. אז כמו שאמרתי, זה היה לפני פרוץ הקורונה, המרצים היו בכיתות, הסטודנטים היו בכיתות, כולנו היינו בכיתות, ואנחנו במכללה האקדמית גליל מערבי, הקמנו את היחידה לקידום הוראה, שנקראת הילה אצלנו במכללה, כדי לקדם את ההוראה, כשהנושא המרכזי של העבודה שלנו, היה באמת ניסיון להכניס ולהטמיע, ואני חושבת שכל מי שנמצא פה בסשן הזה מכיר את זוכר את הסיטואציה הזאת, להטמיע את הטכנולוגיות בתוך ההוראה, גם בהוראה הפרונטלית, ובייחוד להיכנס קצת יותר להוראה מרחוק.
והמצב שהיה במכללה באותו זמן היה כזה, שזה היה קצת חריג לעומת מכללות אחרות, כי היו לנו הרבה מאוד קורסים מקוונים במערכת, ואני רוצה רגע להגיד איזה משפט צדדי, כל המחקר הזה נובע מתחושת תסכול ומצוקה שיהודה ואני חשנו כחלק מהיחידה לקידום הוראה, אני הקמתי אותה וריכזתי אותה, יהודה היה היועץ והמוביל יחד איתי, נכנסנו לקורסים שהתקיימו במודל וחשכו עינינו וראינו שם מצב באמת קורסים שנראו לא טוב, בוא נגיד את זה במילים פשוטות. אנחנו מדברים פה על קורסים מקוונים כפי שהם נקראו לפני עידן הקורונה, לא בזום, אלא קורסים אסינכרונים שהתקיימו במודל, הם היו בעיקר טקסטואליים, היו דלים מאוד במדיה, השתמשו, רוב המרצים השתמשו במעט מאוד מולטימדיה, לא הייתה כמעט אינטראקציה עם הסטודנטים, ראינו קורסים שהיו תלויות בהם מצגות, וזהו, כמה מסמכי טקסט, קישורים אולי לכמה מקומות, ובזה זה נגמר. וכשאנחנו ניסינו לדבר עם המרצים, ראינו שהם גם לא אוהבים ללמד מרחוק, והסטודנטים מבחינת הלמידה שלהם, זאת הייתה למידה לא אפקטיבית, הם לא התמצאו, הם לא ידעו מה קורה, הם לא הבינו מתי הם צריכים להגיש מטלות. זאת הייתה המוטיבציה שלנו להתחיל לקיים סדנאות. והתחלנו לקיים סדנאות כמו שעשו בכל היחידות לקידום הוראה, שהתחילו להתפתח אז בקצב די מהיר, ואני מדברת על סוף 2018, תחילת 2019, הבאנו המון הכשרות וסדנאות, והיה קשה להביא את המרצים להכשרות ולסדנאות האלה, ואנחנו פנינו פה לעזרת הנהלת המכללה, והנהלת המכללה נתנה הנחיה לכל המרצים שמלמדים קורסים מקוונים, קורס מקוון במלואו, מקוון חלקי, להשתתף בסדנה בת יומיים שהיחידה לקידום הוראה שהילה פיתחה, והמרצים היו נאלצו להשתתף בסדנאות האלה. הסדנאות נבנו על העיקרון של גריסון, של הנכוחיות, שכבר הוזכר במחקר של ליאת וניצן, הנוכחות החברתית, הנוכחות הקוגניטיבית והנוכחות ההוראתית והנגזרות שלה. על פי זה בנינו סדנה שנמשכה יומיים, והיא הכילה את הדברים הבאים. דבר ראשון היה בתיאוריה, היה ההבדל בין קורס פרונטלי לקורס מקוון, דובר על תוצרי למידה, התנסות בכתיבת תוצרי למידה, הבנה של מה זו תרבות דיגיטלית, חלק מהמרצים מאוד מבוגרים במכללה, וחלק כן באים מתוך העולם הדיגיטלי, היה צריך לעשות איזה סוג של אישור קו. הדרך להתנסח ולהעביר מסרים בתווך הדיגיטלי, שהוא לא פנים אל פנים, היכרות עם טכנולוגיות להעשרה וגיוון שיעורים, נוכחות, נושא מאוד מאוד חשוב, הנושא של הנוכחות של המרצה והנוכחות של הסטודנטים בהוראה המקוונת, הסינכרונית, אבל גם דיברנו על הסינכרונית, ובעצם כבר זרקנו כמה טיפים ללמידה הסינכרונית, כאשר עוד לא היה בזה שימוש או צורך אמיתי. והדבר האחרון, תקשורת, אינטראקציה, מיקוד הקשב, איך אנחנו עושים את כל הדברים האלה בתוך הכלים של המודל, שזה היה הכלי שהשתמשנו בו. היו די הרבה סדנאות כאלה, השתתפו בהם בערך 50 מרצים, היה גם שם קפה כמובן וסנדוויצ'ים, וכמובן גם עסקנו במכוונים, בערכת למידה, זאת אומרת, הוכנסו פה גם נושאים פדגוגיים, גם נושאי תקשורת וגם נושאים חברתיים. ואחרי שעשינו כמה וכמה סדנאות כאלה, התחלנו לשאול את עצמנו, מה תרומת ההכשרה הזאת לאיכות ההוראה המקוונת? האם היא בכלל משנה משהו? האם משהו השתנה בהוראה של המרצים?
אחרי שהם עברו את הסדנאות, והיה גם כמובן היה ליווי אישי, יש במכללה ליווי טכנולוגי לקשיים מהסוג הזה, ורצינו לראות מה מידת ההשפעה, האם כל המאמץ הזה יש לו איזושהי תרומה. ואז בדיוק הגיע הקול קורא של המל"ג, אנחנו ניגשנו אליו וקיבלנו אותו, והחלטנו לנסות להעריך את איכות ההדרכה של הסדנאות האלה, על פי מודל הערכת ההדרכה של קירק פטריק, מודל מאוד ישן כבר, אבל עדיין המודל הנפוץ ביותר, יש עליו כמה חילוקי דעות, בחלק מהמקרים יש לו תוספות, אבל בגדול זה המודל שבודק האם ההדרכה הצליחה, והוא מחולק לרמות, זה סוג של טקסונומיה של הערכה, ברמת תגובה, איך היה, שביעות הרצון, השאלה של מה למדתי, איך הלומד תופס את הלמידה שלו, ההתנהגות, האם באמת יש יישום, והשני השלבים העליונים זה יותר ברמת התרומה לארגון, שלנו זה נראה פחות רלוונטי, אנחנו רצינו לבדוק את נושא ההתנהגות, לראות האם יש יישום של הדברים שנלמדו בסדנה, בפועל אם אנחנו יכולים לראות אותם בתוך הקורסים. ופה אני מגיעה למחקר, אנחנו בנינו איזשהו כלי, רצינו באמת, רצינו לבדוק את היישום של הקורסים, את היישום של הידע הזה שנצבר בסדנה, בצורה כמותית. לא רצינו לשאול את המרצים מה למדתם, שזה הרמה הזאת, אלא את הרמה הזאת של בוא נראה איך הלמידה שלכם מתבטאת בתוך הקורס, והתחלנו לפתח איזשהו כלי שהמטרה שלו הייתה להוציא מידע מתוך הקורסים, היה היום בצהריים המושב של האנליטיקות של האוניברסיטה הפתוחה, וזה באמת מעורר קנאה, לנו לא היו את המשאבים האלה, אבל רצינו פשוט להוציא את המידע על פי הנושאים, לפי אותם נושאים שאותם לימדנו בקורס, כלומר, מה עשו המרצים, האם הפעילות גדלה, האם הוסיפו, האם היו הרבה עריכות במהלך הקורס, האם הם נכנסו הרבה פעמים, האם הם גיוונו מבחינת סוגי המדיה שהם שמו בקורסים, האם היו יותר מאשר מסמכי טקסט, גם וידאו, גם אודיו, גם תישורים, האם הם עשו הרבה פעילות בתוך האתר, אל תשכחו, אני עוד מדברת כל הזמן על התקופה שלפני הזום, כשכל הנושא של הלמידה מקוונת היה משהו יחסית שולי, למרות שבמכללה זה, מבחינת כמות, זה היה כמות די גדולה מטעמים, בייחוד טעמים לוגיסטיים של מחסור בכיתות ושעות לימוד, מחסור בשעות לימוד בתוך המערכת ורצון קצת להגמיש. אז באמת בדקנו את דרכי הצגת המידע, את הנוכחות הקוגניטיבית, את הפעילויות באתר של הקורס, את הנוכחות ההוראתית, את עוצמת האינטראקציה, ואותו דבר בדקנו אצל הסטודנטים, במקביל פחות או יותר את מספר הכניסות לאתר, כמה הם צפו באתר, האם הם עשו את הפעילויות שנתנו להם, האם הם הגיבו בפורום, וכל זה פיתחנו בעזרת אופן אפ בתוך המודל, באיזשהו דוח שאפשר לנו להוציא מידע, לשלוף את המידע מתוך כל קורס שרצינו, ובחרנו קורסים שניתנו שנה לפני סדנה וקורסים שניתנו שנה אחרי הסדנה והשווינו ביניהם של אותו מרצה כמובן. אז זה היה הכלי שפיתחנו ותלינו בו הרבה מאוד תקוות, ופה אני רוצה לספר לכם של אכזבה. דרך אגב, אלה הממצאים, זאת אומרת יצא לנו טבלה מלאת מלאת ממצאים, היה לנו המון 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 דאטה, אבל למרבה הצער, כן, פשוט למרבה הצער, אנחנו היינו מאוד מאוכזבים, אבל זה קורה במחקר לפעמים, לא מצאנו שום הבדל, מה שלא בדקנו וכמה שלא ניסינו
לראות אולי במקומות מסוימים, לא היה שום הבדל בדפוס הפעילות בקרב המרצים שהשתתפו בסדנה, והייתה לנו גם קבוצת ביקורת, וגם לא היה הבדל בין קבוצת הביקורת לקבוצת המרצים שהשתתפו בסדנה, מבחינת מה שקרה בקורסים. יתרה מכך, נמצא שמרצים שטרום הסדנה פיתחו קורסים עתירי פעילות, בשנה שלאחר ההכשרה, התכני הקורס הוא אשרו עוד יותר, ורמת האינטראקציה עם הסטודנטים עלתה, גם אם הם לא השתתפו בסדנה. זאת אומרת, קבוצת הביקורת, גם אם בקבוצת הביקורת היה מישהו שהיה מאוד פעיל כמרצה, אז הוא המשיך להיות פעיל, ולעומת זאת, באתרי קורס שלפני הסדנה היו דלים במדיה, הייתה במעט פעילות, לא הייתה עלייה בפעילות או בגיוון החומרים, גם לאחר ההשתלמות, ולעיתים אף הייתה ירידה. זה היה מאוד מאוד מאכזב, ופנינו בעצם, אני יכולה, יש לי כל מיני סיבות ורעיונות למה התוצאה היא כזאת, אבל אני לא אכנס לזה, כי בעצם אז פנינו לערוץ האיכותני. בעצם לא היה לנו יותר מדי מה להגיד מתוך כל המידע הכמותי הזה שאספנו, המון מידע שאספנו, ולא היה לנו מה להגיד עליו, זה היה באמת, באמת אכזבה. אני מוכן, בנימה אישית, זה פעם ראשונה שזה קורה לי, ולכן אני מתארת את זה כסוג של ניסיון מחקרי שלא צלח. יכול להיות שהכלי לא היה מספיק טוב, יכול להיות כל מיני סיבות. ואז עשינו קבוצות מיקוד. לקחנו 30, השתתפו 50 מרצים בסדנאות השונות, ארגנו קבוצות מיקוד של כל פעם של 6 משתתפים, 30 משתתפים, 30 ממשתתפי הסדנה השתתפו בקבוצות המיקוד האלה, הם נועלו כשיח פתוח עם שאלות מנחות, הם הוקלטו, הם תומללו, וניתחנו את את האמירות שלהם אחר כך, הוצאנו מתוכם את התמות המרכזיות. אלה פחות או יותר היו השאלות המנחות, השיחות התרחבו לתחומים נוספים כמובן, השאלה הייתה אם ההשתלמות או הסדנה תרמה ליכולת שלכם ללמד קורס מקוון, האם חל שינוי בקורס שלכם, ומעניין שמבחינתם חל שינוי, מה הייתה התרומה הפדגוגית ומה הרווח וההפסד של קורס מקוון לעומת קורס פרונטלי. רגע, אני לא רואה משהו. ואלה התמות המרכזיות שעלו מתוך התמלולים של קבוצות המיקוד האלה. לא מאוד מאוד מפתיע, אבל קודם כל הנושא של תרומה אישית. הדבר הראשון שציינו רוב המשתתפים זה שברמה האישית הסדנה הזאת תרמה להם. ובמה היא תרמה להם? היא תרמה להם בחשיפה, והיא תרמה להם כאשר החשיפה התייחסה בייחוד למושגים חדשים שהם למדו והכירו, ולהתמצאות בתחום הזה של למידה מקוונת. זאת הייתה התרומה האישית העיקרית ברמת החשיפה, למי שלא הכירו בכלל את התחום ופתאום נחשפו לו. ודבר שני, הגברת הביטחון, הביטחון העצמי, בעצם העלאת רמת המסוגלות. הם ציינו שהם רכשו אוריינות, שהם יודעים להסתכל יותר טוב עכשיו על הכלים שעומדים לרשותם, על איך להכין, איך בכלל לגשת לבנייה של קורס מקוון, וזה עשה להם סדר. חלק מהם אמרו שהיו להם הרבה מאוד רעיונות והיכרות, ובאופן מאוד אקלקטי הם פגשו כל מיני נושאים, אבל אף פעם הם לא ידעו לחבר אותם אחד לשני ולעשות סדר בעניין. הדבר השני היה שימושים בטכנולוגיה, זה נחשב... אפרת, שנייה, סליחה, אני רק רוצה להגיד שחלפו 15 דקות, לידיעתך. אוי. אני, כן, אנחנו פה, אני פה, אבל הזמן עוזר, אז בעצם, טוב, אז אני... זה החלק החשוב.
כן, רגע, אז אני רוצה רגע להראות רק את המבנה הכולל, את ארבעת התמות המרכזיות ואת ארבעת הנושאים המרכזיים ששאלו על ידי המרצים. בכלל לא הגעתי לקורונה, הנושא של שימושים וטכנולוגיה עלה לא רק בתוך ביכולת הטכנולוגית, אלא ברמה הזאת של הגברת הביטחון היה קשור מאוד גם לנושא של שימושים וטכנולוגיה. מרצה שלא עבר את השלב הזה של תחושת המסוגלות לשימוש בטכנולוגיה, בכלל לא היה פנוי לתרומה הפדגוגית ולתרומה האישית, והיו גם הגדרות של חולשות של הסדנה, שזה הבעיה של ההטרוגניות בקבוצה של מרצים ש... באו כבר ממש עם הרבה ניסיון ועם הרבה רעיונות וידע לעומת מרצים שבאמת התחילו מאלף בית וחוסר בליווי אישי. אלה פה כמה ציטוטים, אני לא אקריא אותם כי נגמר הזמן, אבל אני מאוד רוצה להגיע לתובנות, רק להקריא את השקף של התובנות כי הוא חשוב. שוב פעם בנושא הטכנולוגיה, התלהבות אבל חוסר עצמאות אצל חלק מהמרצים, ובעצם אנחנו בסיכומו של דבר המחקר שלנו כן בדק את הנושא של הלמידה ופחות את נושא ההתנהגות, כי המחקר פה לא הניב תוצאות בהקשר הזה ויש לנו לזה כמה רעיונות. אז פרצה הקורונה, הוספנו למחקר גם רעיונות עם כל המרצים שהשתתפו בסדנה, רעיונות חצי מובנים, זה כבר למחקר אחר. גם נערך סקר של מרצים בסוף הסמסטר הראשון של הזום, את הרעיונות קיימנו ממש בתחילת המעבר ללמידה בזום, בערך בחצי הסמסטר הראשון, אז זה סיפור לפעם אחרת. מה שאפשר להגיד מהרעיונות, ובאמת זה לא פה, אבל זה שהייתה בהתחלה פאניקה ואחר כך השלמה, ואז שאלנו אותם על תרומת ההכשרות, והיו די הרבה אמירות שמזל שהראיתם לנו בסדנה את הזום, או מזל שלימדתם אותנו לפני, כי עכשיו ידענו מה לעשות. והיה גם את השאלה ששאלנו את המרצים, אחרי שהתחילה הקורונה, איך זה ישפיע על ההוראה שלכם כשנחזור? אז עוד חשבנו שתוך סמסטר אחד הכל נגמר וחוזרים להוראה פרונטלית, ושאלנו אותם איך זה ישנה את ההוראה שלכם, חלק די גדול מהמרצים אמרו שזה לא ישנה, ואז התחלתי לקבל הודעות מאנשים שראיינתי אותם חודש, חודשיים אחרי, פה למשל מרצה אחת שכתבה לי את הדבר הזה, הסתרתי את השם שלה, אני המרואיינת הראשונה שלכם, אני חייבת להתוודות ששיקרתי לך כשאמרתי שלא אשנה כלום בשיטת ההוראה שלי בעקבות המצב. למעשה כבר התחלתי לעשות שינויים. זאת אומרת, ההטמעה הזאת של הצורך בשינוי נכנסה יותר ויותר, והיא לא הייתה המרצה היחידה שכתבה לי את זה. התובנות, בזה אני מסיימת, זה השקף האחרון. אנחנו עסקנו במחקר באיך צריך להכשיר, מה הדרך הנכונה להכשיר, והאם לסדנאות יש איזה ערך מוסף, או שזה סתם משהו שמכריחים את המרצים לעשות, והם עושים את זה כי אין להם ברירה. אחת התובנות שלנו זה שהכשרה במיומנויות של שימוש בכלים דיגיטליים, למרות שזה בעיני הטכנופדגוגים, הפדגוגיה היא יותר חשובה, זה שלב מעבר, בלי לעבור את הגשר הזה, לא מגיעים לשום מקום אחר, וכשיש כלים דיגיטליים הראש נפתח ומתחילים לחשוב גם פדגוגית. כמובן שלא צריך לוותר על הרובע הפדגוגי תיאורטי, כולנו אנשי אקדמיה פה, והנושא של גורם קבוע וזמין לליווי פרטני, לא ברמה של להגיד בואו אתם יכולים לקבוע איתי, אלא מישהו שיושב ונמצא באופן זמין כל הזמן, זה ממש קריטי ואנחנו רואים את זה כל הזמן, ראינו את זה בטח במעבר להוראה בזום. ואחד הדברים הכי חשובים זה נושא של פיתוח אפיקי תקשורת בין סגל ההוראה לסטודנטים. וזהו, זה הכל. תודה רבה. תודה רבה אפרת.
ותודה רבה ליהודה על המחקר הזה. תודה לכם. מה? אמרתי תודה לכם. טוב, תם הטקס, מה שנקרא, תם המושב הזה. אין לנו זמן לשאלות, אבל אני יכולה להגיד לכם שאני קראתי את כל המאמרים והכל מופיע שם, ואני בטוחה שאפשר למצוא את האנשים ולשאול אותם. ואני משחררת אתכם לקצת הפסקה ולמה שיש אחר כך ולהמשך היום. אני שולחת פה לינק למשוב שהמובילים, אלי וישי וכל החבר'ה הטובים במיטל ממש ביקשו למלא את המשוב. יש מאחוריי, מלפניי ומצדדיי, קישורים מלוא התנה, אתם מוזמנים להתחבר, לתת, להגיד וכולי. וזהו זה, ונתראה. תודה, תודה רבה. ושבאמת נתראה, כמו שאומרים.